איתני, מה אתה עושה? מכין. מה אתה מכין? על האש. אתה מכין על האש? שירי, שמת לנו תמרים. כל הכבוד. איזה יופי. תראו, תראו מה זה. קשה, עדיין קשה לדבר על זה. זה מקדם. תראו במה הם משחקים. איתן! איתן, תעשה שלום. כי תמיד ביחד. תמיד היינו ביחד, בכל מצב. סלאבה וסווטה הם החברים הכי טובים של דינה ויבגני. עוד מבית הספר היסודי. נוסעים עם המשפחות לטיולים בחול ובארץ. והייתה להם גם קבוצה משותפת. איך קוראים לקבוצה שלכם? חסרית האחרון. כי היינו קבוצה של מלא חבר'ה, וחלק התגרשו, ופה ושם, ויצא שכולם התפרקו, ו... אז נשאר ארבעתנו בקבוצה, אז קראנו לה שריד האחרון. באותו סוף שבוע, ארזו את הילדים, רכשו אוהלים, ונסעו בפעם הראשונה לקמפינג משפחות בתל אשקלון. אתם בכלל הייתם אומרים ללכת למסיבה ברעים? אני רציתי ללכת למסיבה ברעים, כן. כי אמרתי לו שהכרטיס יקר מדי. מה, לרעים? כן. המסיבה, הכרטיס עלה כמעט 500 שקל. ואז אמרתם, נלמד את הילדים לקמפינג? הילדים קמפינג, כן. התחילו לשחק כדורגל עם הילדים, וצירפנו גם את הילדים שהיו שם. נחנקתי. והיה ממש, הילדים ממש... כולם אני! מה אתם עושים? עולים עליך. בלילה, הילדים הלכו לישון, הם התעייפו מוקדם. אבא, מה יהיה? דינה אומרת, טוב, יאללה, חבר'ה, נתחיל לזוז, כאילו, כבר היה נורא מאוחר, בואו נלך לישון, יש לנו מחר עוד יום. אנחנו באוהל, כאילו, יושבים, 6:30 כזה, 6:20, לא סגורה על השעה. אנחנו שם, בום. אז עוד בום. אז כזה, אני לא מבינה, כאילו, מה זה הבומים האלה, לא ברור. כי אין אזעקות עדיין. אז עוד בום, ועוד בום. אז פתאום דינה שולחת לי, מה זה? ואז פתאום מתחילה האזעקה, ואין לנו לאן לברוח. אמרתי לו, בוא, ניקח את התיקים, עזוב הכל פה, נקנה חדש, לא קרה כלום, לא רק קנינו, ובאמת רק קנינו. המתחים מתחזקים, והזוגות בורחים הביתה. סלאבה וסווטה עם הילדים שלהם, יבגני ודינה עם אלין ואיתן. מכוניות נפרדות לכיוון אחד, דרום. חיבוקתן ופרדה ולדרך. את יודעת, התרגלנו לטילים לצערנו. כולם התרגלנו, במיוחד בבאר שבע, מה זה טילים? שטויות כבר. בזמן שז'ני טס הביתה עם הילדים והאישה דינה, אמא שלו נמצאת בדירה בבאר שבע. אותה רכשה לו מזמן כדי להיות קרובה לנכד, לנכדה, לבן ולכלה. אנחנו רצנו לקחת את הכלב שלהם, כי היו אזעקות וזהו, אז נסענו לבית שלהם וגם הכינו להם את הממ"ד. סגרנו דלתות, הכל, לא דלתות, חלונות, הכל, כי חשבנו הם הגיעו. גם כתבתי להם שהרגו אצלנו, עכשיו מחכים אתכם. אנחנו אמרנו להם, תישארו באשקלון. וז'ני אמר, לא, מה פתאום? שעה נסיעה, פחות, 40 דקות, אנחנו בבית, באשקלון יותר מסוכן. מי חשב? מי חשב? אנחנו כל כך לא האמנו לזה שהבן זוג שלי, בזמן שיש אזעקות והכל, הוא נכנס לטלגרם וראה את כל הדברים האלה שקרו, ואמרנו לו, מה פתאום? אין מצב, זה ישן. כן, לא יכול מצב. להיות. לא יכול להיות שחדרו, מה פתאום? ואחר כך בדרך היא כתבה לאשתי שיש המון נזקות, אבל אנחנו לא עוצרים, כי רצים להגיע יותר מהר. זה היה יכול להיות 7:10, משהו כזה. ב-7:27 ראיתם את החיילים והיריות, בא לי למות עכשיו. בשלב הזה מבינים סלאבה וסווטה שהחברים ג'ניה, דינה והילדים שלהם בחרו לנסוע בנתיב אחר מזה שלהם. אני אומרת, איזה חיילים? אנחנו לא רואים כלום. כן, איזה חיילים? איפה אתם רואים אותם בכלל? איפה אתם רואים אותם בכלל? כי הייתי בטוחה שהם מאחורינו. דרך איפה נסעתם, דינה? אנחנו המשכנו לכיוון קריית גת ולכביש 6. אני לא נסעתי דרך סדרות וכל החרה הזה. והיא לא ענתה. לא, פה כבר זהו, כי היא רשמה ב-7:27, וכנראה שזהו, החיילים האלה זה לא היו חיילים, אז כנראה כבר זהו. ו
ואיתנצ'ק בשמיני לחודש היה צריך להיות יום הולדת, בן 5. זה לא קרה. אחרי זה אנחנו נעלה על מעל השחי. זהו. נו, סוותרי, כודה מופנזור. ההבדל בין החיים למוות זה זה שאתם נסעתם בפנייה אחת והם נסעו בפנייה אחרת. בעניין של פנייה. אבל אני חייב לראות. באותו יום אבא של דינה ניסה בכל כוחו להשיג אותה ואת הילדים. ואחרי שלא הצליח פנה לעזרת חבר. יום ראשון לא הייתה אפשרות להתקרב לאזור בכלל. יום שני עוד היו שם קרבות. פעם הראשונה כשהגעתי ומצאתי את האוטו, בגדול הזירה הייתה די ברורה. כשסיפרתי לאיגור והורים מה ראיתי, לא סיפרתי להם הכל. לא סיפרת? לא. כי... שאלתי אותו למה. הוא אמר שאני מי אני שלקחת תקווה האחרונה. בגלל זה הוא לא סיפר. עוד לא היית שם? עוד לא הייתי. זה יהיה פעם ראשונה. זירת קרב, זירת קרב, פשוט זירת קרב. היו פה שתי מכוניות, אחד של ילדים ואחד עוד רכב. כמו שאת מבינה שהכתמים האלה על הרצפה לא... זה אדם. משאירים מקום לדמיון. זה M16, כן. זה משקפיים של יבגני, בעל של... זה יבגני. עכשיו מצאת מודד. כן. מחברת. מחברת הצפר. זה הקלטי. אפילו לא יכול להבין איזה פחד היה אצל נכדים. כי לא יודע מי היה ראשון, זה הכל. לקחו הכל במכה אחת וזהו. זהו. והייתה בת ה... בת יחידה, כן. ‫34, נכון? ‫-34. ‫36? ‫-36. ‫ילדים שמגדלים ילדים. ‫כן. ‫הכול נשאר פה? ‫-זרו? ככה. אני אפילו לא יודע מה יש פה, נשבע לך. עוד לא... אני פעם ראשונה בכלל, עכשיו אני פותח את זה. זה האוהל. שהוא התעקש כל כך לקפל. כן, זה השמיכה הייתה בטח. הנה, האורות, הכל. כל המוטות. אתה עוד לא מאמין. זה עדיין... לא יודע, אולי אחרי תקופה. דוחקים את זה. מיום ליום דוחק. זהו. בסדר. איך הבת שלי הגדולה אמרה? אמא, אני לא נוסעת יותר בחיים שלי לקמפינג. דינה, ג'ניה והילדים אלין בת 7 ואיתן בן 4 הובאו למנוחת עולמים יום אחרי יום. שלום, חבר'ה. בדרך כלל, אתה עומד על קבר אחד. על קברו של הפעוט איתן, הניחו סבא וסבתא את מסעית הצעצוע שקנו לו ליום ההולדת, שאמור היה לחגוג למחרת.